שלום לכל הצופים בפורטל יפו שמצטרפים לקוראים מזה שנים רבות. ברוכים הבאים למרכז חייק שנמצא פה מאחוריי. היום בערב ה-21 ליולי יש לנו פה קונצרט במסגרת אירועי 50 מוזיקלי שאנחנו עורכים, של מופע ברוק ותצוגה המתחלפת של האומנית ורד אהרונוביץ'. מרכז חייק הוקם לפני כ-3 שנים, כשהמטרה שלו לקדם אומנות ואומנים צעירים, וחלק מהפעילויות שאנחנו עושים זה אירועי ה-60 מוזיקלי שהפכו להיות 50 מוזיקלי. מדי פעם, וכדאי להתעדכן באתר שלנו, יש קונצרט ושיח אומן. מעבר לתערוכת הקבע שנמצאת בו מאחוריי של האומן מישה רפופורט, שזה תערוכה של פריטים מאוסף המרכז, יש לנו תערוכות מתחלפות. עשינו קרוב ל-20 אירועים כאלה. כל אירוע כזה כולל כמובן מופע מוזיקלי ותערוכה שעורכת בין שבועיים ל-4 שבועות של אומן, אומן צעיר, אומן מעניין, אם זה פסל, אם זה צייר. מבחינה מוזיקלית גם כן המופעים מאוד מאוד שונים ממופעים של פלמנקו ועד מוזיקה קלאסית, מוזיקת עולם ועד מופעים של הברירה הטבעית. כולם היו פה וכולם נהנו מהגובה הנהדר, מהסאונד הטבעי והזורם של המקום. התקרה, מי שלא מכיר ולא ביקר, היא מאוד גבוהה וזה כמו קתדרלה, וכל צליל טבעי נשמע כאן גדול ומפואר. יש לי את הכבוד להציג את ורד אהרונוביץ', שמדברת מול קהל כל כך מגוון בפעם הראשונה. יש שבעיניי הפסל שלי לא מזמן אמר לי, הפסל המדהים הנוראי שלי. שתי הדברים האלה ביחד, זה דווקא משהו שאני מחפש. לאנשים שבאים לשמוע קונצרט, אנחנו נותנים כלים להעריך אומנות, ובפעם הבאה שהם יוכלו להביע דעה לגבי תערוכה שהם ראו, או מישהו מזמין אותם לראות תערוכה, יש להם כלים ביקורתיים יותר טובים, וכך לאט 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 אנחנו מרחיבים את המעגלים של האנשים שאוהבים, מעריכים וצופים באומנות. סבתא שלי נורא אוהבת מוזיקה קלאסית, ולא יודעת, די נדבקתי ממנה, ואימא שלי גם, ואת. אני אוהבת מוזיקה קלאסית, כאילו זה יפה מאוד. כי אנחנו מכירים מריה יופי, ויש לה קול מאוד מאוד יפה, ואנחנו שמענו אותה בדור ציון.